שלום לכולם, יצא לכם פעם להטיז מים בלחץ? סתם, אנחנו לא עושים פרסומות. זה הבוש אקווטק 135 מטיז מים בלחץ, בדיוק באמצע, בטווח שבוש מציעים. יצאנו לבדוק אותו במשך שבועיים, מיד תראו אותי בבגדים אחרים, מתחיל את זה כאילו מעולם לא הייתי, זה בעצם אני מעבר. אז בואו נראה מה המכשיר הזה יודע לעשות. והפעם במה בקרטון, כן, אני בבית, כי אנחנו עושים משהו שונה. זה בוש אקווטק 135, זה דגם ביניים של בוש של מתיז מים בלחץ. עכשיו לפני שאתם מיד מנתקים ואומרים מה לנו ולך ולמתיז מים בלחץ, אני יכול להגיד לכם שאם יש לכם בית, אפילו לא צריך להיות בית פרטי, בית שאתם רוצים לחקות אותו, מכשיר מהסוג הזה הוא מאוד שימושי. ליה לפני הרבה שנים משהו של קרשר, שקרשר חברה מאוד מוכרת, אבל גם מאוד יקרה. בוש מציעה את אותו רעיון, פחות כסף, שווה לבדוק את זה. אז מה עושים עם מתיז מים בלחץ? בואו נראה מה יש בפנים לפני כן. אני רואה פה, זה אביזר כזה. נחמד, צינור והמכשיר. זהו, סך הכל די מעט חלקים. אז מה הרעיון פה? אתם יכולים להשתמש במכשיר כזה בשביל לנקות דברים שעמידים במים, כן? לא מעברר. ופשוט מתיז את המים בלחץ מאוד גבוה. הלחץ הזה, בתוספת עם איך שהפייה בנויה, גורמים למים להיות כמו משטח מאוד מלא חיכוך. כאילו אתם משתמשים, נגיד, אני לא יודע אם ראיתם פעם איך מנקים ספינות, משתמשים בהתזת מים בלחץ עם חול, יש בפנים חול, ואז החספוס הזה גורם להסרה של הלכלוך. פה אין חול? כן, יש סבון. יכולים לחבר אביזר של סבון, ואז נגיד, יכולים לשטוף את האוטו, את האופנוע. ומה שאני הולך לעשות עכשיו, זה לשטוף את הדק. יש לנו דק במרפסת, ומתחתיו יש קצת חול וטינופת שפשוט נתקעו שם עם הזמן. זה נמצא מתחת לדק. עכשיו, עם זרם המים הרגיל, אי אפשר. אני לא מצליח להוציא את זה, זה לא זז. מה שאני הולך לעשות, להשתמש בדבר הזה, בשביל להעיף את כל הטינופת הזאת, להוריד אותה בניקוז, ובכללי גם זה יכול לעזור לכם לפתוח סתימות מסוג מאוד מסוים. פשוט כי זה מתיז את המים בלחץ. אז בואו לחבר את החלקים ונראה איך זה עובד. עכשיו תראו, זה יושב ככה, יש לו גלגלים. העסק הזה עולה למעלה ואז אפשר לתפוס אותו. אני צריך להסתכל בהוראות. עכשיו זה מגיע עם הפייה הזאת, מה שזה יהיה, שסתום לחץ זה נראה. זאת הפייה עצמה, זה מה שמייצר את הלחץ. עכשיו זה מגיע עם פייה סטנדרטית, אתם יכולים גם לקנות לזה פיות שמתאימות ליישומים מאוד ספציפיים. למשל, לשטוף את הדק או רצפה. יש להם הרבה מאוד אופציות, אבל זה מגיע עם מה שאתם רואים כאן. את הראש המעריך הזה, שהוא אמור להתחבר פה אני מניח, ופה בקצה תלך הפייה המשוכללת שלנו. כן, זה מגיע כבר עם צינור, ולצינור יש את הראשים היהודיים כבר מובנים עליו. לפי האיור, זאת כניסת המים פה מקדימה, וזה מחברים את הצינור גינה הרגיל, ופה ביציאת המים מחברים את הצינור שלהם. הצד השני, צריך כאילו שלוש ידיים, בשביל שזה יעבוד. יש פה מתג נעילה לידית, אין לו מצב שנעול על פתוח, רק נעול. יש פה שלושה ראשים שונים, בעצם שלוש פיות, כל אחת מהם עושה פונקציה אחרת. תגיד, אחת נותנת מין קונוס, אחת נותנת קו ישר, ואחת עושה מין סללום כזה, מגניב. עכשיו, לפי ההוראות יש כל פייה מתאימה לשימוש שונה. למשל, על הרכב הם אומרים רק את הפייה הרחבה יותר, אבל לא את זו שנותנת קו ישר או עושה סללום. אבל את הסללום אתה כן משתמש אם אתה נגיד נקה אבנים, אתה יודע, אבנים משתלבות שתופסות תינופת. ובואו נלך מחברים את הסבון, זה מה שמעניין פה. אאו! אאו! ראש של הסבון נכנס פה, מסתובב. אפשר
ככה בכיף לשטוף, אבל מכניסים פה את התערובת של מים וסבון. צריך רק סבון. מים כבר מסופקים. בואו נעשה. מאז שפתחנו את המוצר הזה עברו שבועיים, בזמן הזה יצאנו לשטוף את האוטו, יצאנו לשטוף פה את הדק, אפילו את הבית של סבתא שלי שטפתי, ושם ממש יכולתם לראות את הלפני ואחרי. ראיתם איך הכוח של המתיז מים בלחץ הזה מסוגל להפוך משהו מתונף לפחות מתונף. אז זה נכון, זה לא מסוגל להעלים כל קטם, אין לו את העוצמה הזאת, אל תשכחו שזה גם מים. לטעמי זה מכשיר מוצלח, הוא נוח מאוד לשימוש, הוא רועש מאוד. שמים לב שהוא פועל, זאת אומרת שאתם לא יכולים ככה בין 2-4 לצאת לשטוף, כל הבניין או השכונה אפילו שומעים את זה. אז זה מאוד נוח למי שיש לו בית פרטי, או לפחות איזושהי גינה סבירה, או אם אתם אנשים נורמליים ששומרים על שעות השקט והמנוחה, משהו שלא כולם עושים. עכשיו, הוא הוכיח את עצמו כמאוד אפקטיבי. הוא עובד בצורה רציפה ובלי הפסקות, הוא לא מתחמם יותר מדי. עכשיו, יש לו פיצ'ר מאוד נחמד שנקרא תיחול אוטומטי. הרעיון הוא שזה יכול לשאוב מים ישר מתוך איזשהו גוף מים. אז נגיד, אם יש לכם פשוט מחל עם מים, אתם רוצים להשתמש בו במקום לפתוח את הברז, תיאורטית אתם יכולים. כשאנחנו ניסינו את זה, הוא שאב מתוך דלי ושאב בהצלחה, ואז פשוט הפסיק באיזשהו שלב. והוא לא אומר למה, זה פשוט לא עובד. עכשיו, האם הבנו לא נכון את ההוראות, או האם הפרסום לא ברור, זה חלק מהבעיה. אם אני לא מצליח להבין אם זה אמור או לא אמור לעשות את זה, זה משהו שבוש והנציגה של פה בארץ לדיקו אמורה לפתור. האם זה יכול לשאוב מים מתוך איזשהו מקווה מים או לא? כמו שלנו נראה זה כן, וזה גם הצליח, אבל בצורה מסוימת, לא עד הסוף. הגרסה הזאת הרי מגיעה עם מחל סבון וראש מין תלת ראשי כזה שאפשר להחליף בו בין כל מיני מצבים. הם כולם עובדים טוב, הם כולם אפקטיביים, כל אחד למטרתו. יש גרסה זולה יותר, כמה גרסות זולות יותר שמגיעות נגיד רק עם ראש אחד או רק עם הראש של הסבון. זה תלוי בכם מה אתם בוחרים. עכשיו זה עולה באזור ה-1200 שקל, שזה לא זול, אבל זה נראה לו מחיר לא רע בכלל בשביל מה שהמכשיר הזה עושה. אז יש ככה שהוא מאוד חזק. עכשיו קצב המים שלו מאוד גבוה, והוא בדיוק באמצע בין הטווח של בוש. זה ממש האמצע של כל המכשירים שמציעים. אני שהתלהבתי עם המכשיר הכי זול שלהם, שהוא קטנצ'י כזה נייד, והוא חצי מהכוח שלו, והוא גם עולה חצי ממנו. אנחנו עוד נבדוק אותו בעתיד. אז הבוש אקוואטק 135 מקבל מאיתנו 9.
היינו נותנים לו קצת יותר אם הוא היה יכול להיות שקט. אם הוא רק היה שקט, זה היה כל כך יותר מעודד אותי להשתמש בו כל הזמן. אבל בגלל שהוא עושה כל כך ברעש, אני צריך להתעסק עם האם אני יכול עכשיו או לא יכול עכשיו, וכמה אנשים אני מאיר משנה אם אני עכשיו עושה את זה. כי נגיד, אני פה במרפסת של בניין, לעשות הרעש הזה זה לא סביר בכלל. אז אם אתם רוצים לראות עוד סקירות חדשות והשעות מארץ העולם, סאבסקרייב כאן למטה.